אני שמחה להזמין את גלי סודק, מנכ"לית חברת דייז, שמתמחה בשיווק B2B בינלאומי ומקומי. גלי. אפשר להסתובב עם זה או שזה... טוב, זה? לא. טוב, אני... על השולחן פה, נהדר, אוקיי. עובד? אוקיי. אני פשוט אוהבת להסתובב ולא לעמוד במקום הזה. אני גלי סודק, אני מנהלת את חברת דייז, שמתמחה בשיווק B2B דיגיטלי. אני הולכת, מי שבאמת כאן מתעסק ב-B2B, ההרצאה הזאת תהיה בעלת ערך רב עבורכם. מי שמוכר B2B הוא מתעסק בשיווק בעולם ה-B2B. מן הסתם בהרצאה של רבע שעה, אני לא אוכל להעביר לכם את כל הידע העצום שיש בתחום הזה, ובדיוק בגלל הסיבה הזאת אני הכנתי לכם מדריך שהוא חינמי לחלוטין. המדריך הזה אמנם מתעסק בלינקדאין, איך עובדים B2B בלינקדאין, אבל אתם יכולים להוריד אותו מהכתובת הזו, dayz.co.il/gift, וליהנות מהרבה מאוד ידע בחינם. אני רוצה לדבר איתכם טיפה על ההבדלים בין B2B ל-B2C, כי יש הבדל מהותי בחשיבה של מנהל השיווק. מנהל שיווק ב-B2C זה חיה אחרת לגמרי בעולם ה-B2B. מה הבסיס, הבסיס לכל מהלך שיווקי? איפה מתחילים? מי שמכם למד שיווק באוניברסיטה, סביר להניח שהקורס הראשון בשיווק למדתם על STP, Segmentation, Targeting, Positioning, למדתם שהבסיס זה להגדיר את קהל היעד שלכם בצורה מדויקת. זה חשוב גם ב-B2C וגם ב-B2B. אבל האופן שבו אנחנו מגדירים את קהל היעד, הפרמטרים, שונה לגמרי. אם ב-B2C, Business to Customer לעומת Business to Business, אם ב-B2C אנחנו מגדירים לפי פרמטרים דמוגרפיים, למשל, נשים שגרות במקום מסוים, בגילאים מסוימים, שאוהבות משהו ספציפי, בעלות תחביבים, בעלות תחומי עניין, זאת תהיה ההגדרה שלנו ב-B2C, ונוכל גם לטרגט אותם בפייסבוק ובכל מיני מקומות אחרים. אז איך נגדיר ב-B2B את קהל היעד שלנו? נגדיר שאנחנו רוצים להגיע למקבלי החלטות בארגונים או בחברות, אז נגדיר מישהו שיש לו ג'וב טייטל מסוים, נכון? באינדסטרי מסוים, אולי במגוון אינדסטריז, ואנחנו נחפש אותו אם הוא עובד בחברה מגודל מסוים או עד גודל מסוים, תלוי למי אתם נותנים שירותים, ואנחנו ננסה למצוא את הבן אדם הזה במקום מסוים בעולם. יכול להיות שיש מקומות שיש לכם דיסטריביוטר, זה יכול להיות שיש לכם ערך מסוים להציע בשוק מסוים, אבל אתם צריכים לדעת להגדיר את קהל היעד לפי הפרמטרים האלה, לפי ג'וב טייטל ואינדסטרי וקמפני סייז ומרקט גיאוגרפי, לפחות לפי הפרמטרים האלה, יש עוד כמובן אחרים. אז עצם החשיבה השיווקית היא שונה לגמרי. בגלל שהחשיבה השיווקית היא שונה, אז גם בעולם האופליין, מתנהגים אחרת בשיווק B2B, זה יותר פיתוח עסקי ופגישות ומציאת מפיצים, לעומת שלטי חוצות, עיתונים, רדיו, עולמות אחרים. אין שום סיבה שבדיגיטל לא יהיו כלים ספציפיים שמתאימים למי שעושה שיווק B2B. נכון שהיום אנחנו נתמקד בעיקר בלינקדאין, אבל יש הרבה כלים אחרים שהם טובים מאוד ל-B2B ואנחנו נזכיר אותם היום. אז החשיבה היא שונה לגמרי. גם תהליך המחירה, אגב, הוא שונה לגמרי. בעולם ה-B2B הוא ארוך יותר בדרך כלל, הוא צריך לכלול בדרך כלל ידע מקצועי. אם אתם עכשיו מקבלים ליד עד שתגיעו לפגישה, עד שתיסגר עסקה, זה יכול להיות כמה חודשים, זה יכול להיות שנה. יש לי לקוחות שזה 5 שנים. זה מקשה מאוד על מנהל השיווק, כי כשהוא צריך להבין מה איכות הליד שהתקבלה, והוא מבין אם היה לנו בעצם עסקה רק בעוד כמה חודשים, אז כל התהליך האופטימיזציה של הקמפיין הוא הרבה יותר מאתגר. אנחנו צריכים כלים ספציפיים ל-B2B בעולם הדיגיטל.
אני רק רוצה להסביר לכם שאם אתם תטעו בטרגטינג, אם אתם תטעו בהגדרת קהל היעד, ולא תעלו בדיוק, והיו לי מקרים כאלה של חברות גדולות, לא תדעו בדיוק מי הלקוח מבחינת ג'וב טייטל ואינדסטרי וכל הפרמטרים האלה, לא יהיו לכם לידים. אז טרגטינג חייב להיות סופר מדויק וצריך להשקיע בזה הרבה זמן, גם אם זה אומר להוציא מה-CRM את כל הקונטקט ולראות מי באמת הקהל שלכם. אם לא יהיה לכם value אמיתי להציע להם, שהוא מיוחד, לא יהיה לכם בידול במילים אחרות, אז גם לא יהיה לכם לידים. אז השילוב של טרגטינג מיוחד, מדויק ובידול בעצם מיוחד, משמעותי עבור אותו קהל היעד, קריטי להצלחת הקמפיין. עכשיו נותר לנו לבחור את האפיק השיווקי בעצם. במקרה שלנו היום אנחנו נדבר על לינקדאין, אבל אני אזכיר גם קצת אחרים. והיתרון הגדול ביותר בעולם הדיגיטל שחסר בעולם האופליין, זה המדידה המדויקת לכל פיפס שאתם עושים. אתם יכולים בעצם למדוד. כל שקל שהוצאתם, כל צעד שעשיתם, אפשר למדוד מה הוא יחזיר לכם. ה-ROI, החישוב של ה-ROI הוא בעצם מיידי כמעט. גם אם לוקח זמן לסגירת עסקה, אני יכולה לדעת מה איכות הלידים עוד לפני ולעשות שירוך. אז אם אנחנו עושים את כל זה, אנחנו חייבים לעשות גם מדידה טובה ואופטימיזציה לקמפיין, להבין מה עבד לנו ומה לא עבד לנו. אז כמו שאמרתי, אנחנו מדברים היום ספציפית על לינקדאין. לינקדאין, מי שלא מכיר, זה הרשת החברתית העסקית הגדולה ביותר בישראל ובעולם כולו. ובעצם זה דרך, זה שקף שאני מאוד אוהבת לתאר את לינקדאין. LinkedIn is Facebook with a tie. אם בפייסבוק יש כבר קצת יותר ממיליארד משתמשים, אז LinkedIn הרבה יותר קטנה, הרבה יותר מצומצמת. אנחנו מדברים רק על קצת מעל ל-300 מיליון אנשים, אבל האנשים שנמצאים שם הם אנשים מאוד ספציפיים, זה בדרך כלל professionals, אנשים שאתם מטרגטים, אם אתם מטרגטים B2B, אתם לא צריכים את כל מי שנמצא בפייסבוק, אם אתם לא פונים לילדים ולכל השאר, אתם צריכים מקבלי החלטות. שאפשר להגיע אליהם בקליק. והרשת הזאת מסננת מראש את כל מי שהוא לא הקהל שלכם. אז קצת הלינקדאין, 340 מיליון משתמשים בישראל, כבר 1.4 מיליון, 80% מעל גיל 35 עם הרבה שנות ניסיון, ויש מידע עסקי מפורט על כמעט כל אחד, וחברות לפחות בינוניות. מחקר שאומנם בוצע על ידי לינקדאין, מחקר של 200 עמודים שעבר הרבה בקרות, מאוד מאוד מדויק, הוצאתי משם שני שקפים מתוך המחקר הזה, להראות לכם שלינקדאין היא הכלי מספר אחד להזרמת תנועה בעולמות ה-B2B לבלוגים ולאתרים שונים. כלי מספר 2 אגב, מי שלא מכיר טוויטר, עובד מדהים בעולמות ה-B2B, בעיקר בחול, בישראל זה קצת פחות נפוץ, אבל משתמשים בטוויטר הרבה לא רק להפנות תנועה, אלא גם באירועים כמו שיש לנו היום בכנסים בחול, שזה כנסים הרבה יותר גדולים, אפשר להשתמש בטוויטר כדי להביא אנשים עד הדוכן, עד אותו ביטן של העסק. זה כלי שעובד מצוין. הרשת האפקטיבית ביותר ליצירת לידים. אני יודעת לייצר לידים, אני לא באה מעולם הברנדינג, לא באה מעולם התדמית, אני באה מעולם הלידים האיכותיים, ואני אומרת לכם שאני רואה את זה פעם אחר פעם. הרשת האפקטיבית ביותר ליצירת לידים זה לינקדאין. לא מפתיע אותי שאחר כך נמצא טוויטר. מי שמכיר את יוטיוב, מי שלא מכיר למטה, זה סליידשר. סליידשר זה אתר שמשתף מצגות, שהוא גם כלי טוב ליצירת לידים בעולמות ה-B2B, אבל נאמבר 1 זה לינקדאין ואי אפשר להתווכח על זה. אגב, בלינקדאין לא מייצרים מסות של לידים, מייצרים מעט, אבל מאוד מאוד איכותיים. יש למישהו רעיון למה? הלידים כל כך איכותיים בלינקדאין? אוקיי, אז מה שהיא אמרה מדויק, אני בלינקדאין פונה ישירות למקבלי החלטות. אני לא פונה לאף אחד אחר. ואם אותו מקבל החלטות, מעניין אותו הוואליו שיש לי להציע, והוא חוזר אליי ואומר לי מעניין אותי, אז הוא ליד מאוד מאוד איכותי. לא יהיו המון כאלה, אנחנו מדברים על עשרות בחודש, ולא על, בקמפיינים של אדוורדס אפשר להגיע גם למאות ואלפים, אבל זה מאוד מאוד איכותיים. סתם על שתדעו שלינקדאין גדלה בקצב אקספוננציאלי, יש בערך שני משתמשים חדשים בכל שנייה, זה נכון בכל העולם הגרף הזה. אני רוצה ממש לעבור ככה, לפני שאני מראה לכם איך מגיעים אל אותם מקבלי החלטות, אני רק רוצה להגיד לכם שזה מושלם לנטוורקינג. כולכם שבאתם לפה לכנס היום,
באתם ללמוד איזה דבר חדש או שתיים, אני בטוחה. אבל בגדול באתם לנטוורקינג, נכון? להכיר את האנשים הנכונים, ליצור קשרים, ובאתם קצת אל עיוור. אולי ראיתם מי מרצה ושמעתם מישהו משתתף, אבל אמרתם, אני אבוא, אני אכיר, אני אדבר, אני אחליף כרטיסי ביקור. זה חלק מהסיבה שבאתם לכאן. שיבתם את זה על עיוור. בלינקדאין, אני יכולה לעשות את הנטוורקינג הזה בצורה חכמה. מראש ליצור קשרים עם אותם אנשים שיתנו לי value עסקי. בין אם זה ספקים, עובדים, לקוחות פוטנציאליים, מפיצים, לא משנה, אבל אני אבחר מראש עם מי לעשות את הנטוורקינג הזה, ואחר כך להגיע לקחת את המערכת יחסים הזאת אופליין. אתם יכולים לאתר כל אחד בקליק, ואני אראה לכם איך עושים את זה, מאוד בקלות. מה שאתם רואים פה, אני עשיתי צילום מסך כדי לחסוך זמן, זה בעצם החיפוש המתקדם של לינקדאין. הוא אומר לי, אני אומרת לו דבר כזה, זה עושה גם, בוא נראה אם זה עושה, לא, אוקיי. אני אומרת לו פה, אתם רואים בצד שמאל, תן לי כל מי שיש לו טייטל של VP מרקטינג בישראל, שמתי כאן, שמתעסק נגיד באינדסטרי של קומפיוטר סופטוור, לא הייתי חייבת לבחור אינדסטרי ולא הייתי חייבת לבחור כלום, אבל רציתי ספציפית כרגע לעשות קמפיין ל-VP מרקטינג בסופטוור אינדסטרי, ולהגיע ישירות אליהם. בקליק אני מקבלת רשימה של כל אותם אנשים. אני לא יודעת מי הם, אבל עכשיו אני יכולה לגלות מה השם שלהם, איך הם נראים, והכי חשוב, אני יכולה לגלות מי אני מכירה שגם מכיר אותם. כי אם אני הייתי פונה אליהם ישירות, זה היה קצת ספמי, היה לי איזה שהם אחוזי הצלחה, אבל נמוכים. אבל אם אני אצור הזדמנות בעצם אמיתית, אני אפנה למישהו שמכיר אותי ואותם, בהנחה שיש לי מוניטין שמאפשר את זה, אני פונה למשל לענת, שמקשרת ביני לבין יובל כאן, שהחלטתי שהוא רלוונטי, כי הוא VP מרקטינג בתחום הסופטוור, והוא בקהל יעד שלי, ואני אגיד לענת, יש לי משהו מאוד מעניין להציע ליובל, אני רואה שאתם חברים, את יכולה אולי לחבר בינינו, לשלוח מייל לקירות, אני בטוחה שכולכם קיבלתם מיילים של לקירות, לרוב שזה בא ממישהו שאתם סומכים עליו עם המלצה, אני אגיע לפגישה. אני מבטיחה לכם שאני אגיע לפגישה. אני יכולה ביום אחד לייצר לי 40 פגישות גם. היומן שלי יהיה מלא, אני מבטיחה לכם את זה חד משמעית, וכל אחד מכם יכול לעשות את זה, זה עניין של קליק. רק צריך לעשות את זה. יש לנו ממש עוד שתי דקות, אז אני אראה לכם עוד שתי טכניקות להגיע ללקוחות בלינקדאין. אחד זה בקבוצות. אני יכולה להצטרף לקבוצות שבהן מסתובב קהל היעד שלי. לא קבוצות שמעניינות אותי, קבוצות שבהן מסתובב קהל היעד שלי. אז אם הקהל היעד שלי זה מנהלי שיווק, במקרה שלי, כן? אני אצטרף לקבוצות שבהן מסתובבים מנהלי שיווק. ואני אעלה פוסטים בקבוצות האלה. כאן אתם רואים קייס סטאדי מלקוח אמיתי, שהעלינו פוסטים בערך ב-200 קבוצות, זה כמובן בחול, ואתם רואים את הקפיצה בגרף, זה מאנליטיק, את הקפיצה בטראפיק שהגיעה לאתר באותו יום שהעלינו את זה. באותו יום התקבלו באתר 40 לידים שהגיעו מהקבוצות לידים של אנשים רלוונטיים שהסתובבו בקבוצות ספציפיות שהוגדרו כקהל היעד. דבר אחרון שאני אראה לכם לפני שאני מסיימת, זה בעצם קמפיין ממומן בלינקדאין. אני יכולה להציג פרסומות בין אם הם בצד או בניוזפיד, בדיוק כמו פייסבוק שאתם מכירים. פרסומות שאני אומרת ללינקדאין, תציג את הפרסומת הזאת רק למי שיש לו ג'וב טייטל מסוים, באינדסטרי מסוים, בקמפני סייז מסוים, במרקט גיאוגרפי מסוים, ואני לא משלמת אלא אם הוא יקליק. ואם הוא יקליק, אותו בן אדם, שספציפית פניתי אליו, כנראה זה מעניין אותו. ואם הוא יקליק וישאיר פרטים בטופס, זה יהיה ליד איכותי מאוד. ואני רק רוצה להגיד לכם שאנשים כן מקליקים על פרסומות, ואם אתם לא, אז אתם לא מדגם מייצג, וזה בעצם עובד, קמפיינים ממומנים מייצרים הרבה מאוד קליקים, ממליצה לכם כמו בכל קמפיין ממומן אחר, בפייסבוק, באדוורדס, לעשות A-B טסטינג, לבדוק מודעות שונות, וכמובן לעשות מעקב ואופטימיזציה. זהו בגדול, היה לנו רק זמן קצוב, אני מזכירה לכם, מי שרוצה את המדריך המלא, זה הכתובת. תודה רבה.